is really an invitation to teachers all around the world to submit their best lessons. We review each submission and we work with the educators to refine the lesson and make sure that they're less than 10 minutes long. From there, we mail out these portable recording booths. A teacher pulls up their final lesson, presses record, and then can instantly share it with our animation team. It's also an invitation to animators. We are looking for talented animators to get involved, submit their reels, and help us animate these incredible lessons. Right now, there's a gifted educator somewhere out there delivering a life-changing lesson. The TED-Ed team hopes that anyone who's passionate about education will help us find that teacher, capture that moment, and amplify it the way that it deserves to be amplified. כיום לתאר את אקדמיית כאן היא ככלי או משאב. אם תבחנו את האתר, תגלו בו סרטונים, תרגילים אינטראקטיביים וכן מידע רב של בקרה בעבור המורים. לכן ניתן להשתמש באתר לסייע לתלמידים. זהו גם כלי עבור הלומדים מהבית הרוצים להרחיב את ידיעותיהם, או כלי בידי מבוגרים הרוצים להתעדכן בחומר שרלוונטי לעיסוקם הנוכחי. הדבר החשוב ביותר הוא ללמוד כיצד ללמוד. כיצד להשיג בעלות על משהו, כיצד ברמה מסוימת אתם נעשים המדריכים של עצמכם, כיצד להציב לעצמכם משימות. זה יכול להתרחש רק בסביבה המאפשרת עבודה בקצב אישי, מקום שעם הנחיה מתאימה, עם אנשים היכולים להדריכנו, נוכל לומר, ראו, זה מה שאני רוצה ללמוד, זאת הדרך בה אני רוצה ללמוד, זה מה שנעשה בכדי להגיע למטרה, ומטרתי היא מיומנות, היא איננה רק לחלוף. תפיסה נוספת שאנחנו מחזיקים בה, ואנחנו התחלנו לעבוד עם מספר בתי ספר, אנחנו עובדים עם בתי ספר רבים בנושאים האלו, הכוללים גם הגדרת הכלים ומשאבים, הוא הרעיון של תלמידים מלמדים תלמידים, וניתן לכנותו לימוד והוראה של חבר לחבר. ויש בזה רווח ניכר. כאשר אתם מוקפים בתלמידים אחרים, כאלו שכבר התקדמו יותר מכם, והיכולים להנחות אתכם, יש לכם גישה לעזרה רבה. זוהי תמונה טובה. היא למעשה מראה היטב היכן ממוקם הלב בתוך גופנו. תוכלו לראות שהלב מוקף משני צדדיו על ידי צלעות, נכון? למעשה, אם כי זה עדיין לא מצויר כאן, אבל נראה לכם היכן נמצאות הריאות. זוהי הריאה הימנית, ובצד הזה ישנה הריאה השמאלית. אם כן, זהו המקום שבו יושב הלב, בין שתי הריאות.